בואו איתי ליום טיול מטורף עם משפחה מחוץ לבטומי עם נהג פרטי. חכו לסוף כי לא תאמינו מה קרה לנו באחת העצירות. אז הנהג שלנו להיום הגיע לאסוף אותנו מהמלון ישר לאטרקציה הראשונה שלנו. נסענו למוזיאון האתנוגרפי בורג' חלו. זה מקום מדהים בלב הטבע שמציג את החיים בכפרים הגיאורגיים של פעם, עם מיצגי עץ מטורפים שנבנו כולם על ידי אדם מוכשר אחד. וואלה, היה ממש מעניין. משם המשכנו לנקודת טבע סופר מגניבה, מקום שבו שני נהרות גדולים נפגשים אבל לא מתערבבים, מה שיוצר מראה מרהיב של שני צבעים שונים בתוך נהר אחד. עלינו על סירה ויצאנו לשייט כיפי בנהר. אחרי השייט עשינו עצירה ליד גשר אבנים עתיק שנבנה במאה ה-12, ולא רחוק ממנו יש גם מפל יפהפה. משם הנהג שלנו לקח אותנו לארוחת צהריים מסורתית בבית של משפחה גיאורגית מקומית. כשהגענו, השולחן שלנו כבר היה עמוס במאכלים ביתיים, הרמנו לחיים עם הנהג, ובזמן שאכלנו היה מופע פולקלור עם תלבושות וריקודים גיאורגיים מסורתיים. בדרך לתחנה האחרונה שלנו עשינו עצירה באזור מהמם עם גשר תלוי. הכל היה טוב ויפה עד שנפל לנו טלפון לתוך חריץ של בולט ונתקע בפנים. לא הצלחנו להוציא אותו, אז החלטנו לשתף פעולה ולהפוך אותו בתקווה שהוא ייפול החוצה. אחרי כמה ניסיונות כושלים, בסוף הצלחנו להוציא אותו, וכן, הוא שרד את זה. וסיימנו את היום במסלול קארטינג, ככה לפרוק את המתח, היה ממש כיף ומשחרר. בקיצור, אם אתם טסים לבטומי, תקדישו זמן גם לטייל מחוץ לעיר וליהנות מהטבע והנופים.